לפני תחילת זמן מנחה קטנה. זמן מנחה קטנה זה משעה עשירית. אז חצי שעה קודם צריך להיזהר ולא לאכול. בערך לשעה שלוש, שלוש וחצי גם. שזה? כן. תלוי, שעון קיץ או שעון חורף. בעשר. בערך, לפי שעון חורף, לפי שעון, השעון של מה שיהיה בפסח הזה, אז בערך בעשרה לארבע. כן. כמו שברוך חידש אתמול. מה חידש? רק הוא לא בא היום. יום שוק. לא, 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 הוא היה הלך. הלך ליאליאנה. הלך ליאליאנה, הוא היה שם משהו מסוים. יש שירו ומחבישי. אבל, לא, לא. טוב. או שירו או כיפוד, אחד מהשלמים. אמר רבי יעשי. אבל מטבילו במיני תרגימה. מטבילו במיני תרגימה. זאת אומרת, שמותר לאדם לאכול פירות ובשר בלי לחם בערב פסח, כיוון שהדברים האלה הם לא מסביעים. וזה גם כן להלכה, כמו שאנחנו יודעים, שמותר לאדם לאכול בערב פסח, אפילו אחרי שעה עשירית, פירות וירקות, דברים כאלו שהם לא מסביעים, מותר ללא הגבלה. אחד תמרים, רוצה לאכול מהתמרים, אין בעיה. אין עניין לאכול דווקא מהחרוסת בליל סדר. רוצה לאכול מהחרוסת לפניכם, לאכול ככה, בלי כלום. תמרים קטושים, אגוזים, שקדים, כל הדברים האלו שהוא רוצה לאכול, יכול לאכול. זה לא דברים שהם סותמים את התאבון. רבי יצחק, מטביל בירקי. רבי יצחק היה מטביל בירק. לא, לא, אני משאיר. היה אוכל ירק מן המנחה ולמעלה לפי שאינו מסביע. הרשב"ם אומר יותר, לא רק שזה לא מסביע, זה גם גורר תיאבון. אם הוא יאכל ירקות, זה כמו המשיר. זה גורר את התיאבון. זה פותח שערים מתבונה. איזה צבע, איזה צבע. איזה צבע עסקית. אז כנראה הוא יאכל בהתאם, ימלא את עצמו טוב. עסקית, עסקית לא איזה צבע. המשיר. הרשב"ם אומר שהדברים האלה גוררים את התאווה, ממשיכים את הלב לאכול. טוב, תניא, רבי אחי, תקרא אביה. מה רבה? אחי, השמש מטביל במעיין. מעיין. מעיין. שנתנה לפני האורחים. גם אחרי שאין להם דבר, זכר לדבר, שנאמר, נבואו לכם. ניר ואל תזרעו אל קוצים. ניר הוא לכם, ניר ואל תזרעו אל הקוצים. איפה זה הרב? תן לנו עושים. חמש מילימטר. זה תקוף זין עמוד ב'. חמש מילימטר. ניר הוא לכם, בסדר. אף על פי שאין ראיה לדבר, הגמרא כתוב בברייתא, השמש מטביל בבני מעיין. השמש היה נותן לאורחים, נותן להם לאכול אוכל יחד עם הצולל להם מעיים של הבהמות ונותן להם לאכול. גם אפשר, כבר אז היה את זה, נכון? אז השמש מטביל בבני מעיים ונותן להם, נותן לאורחים לאכול. למה? כדי שהם יאכלו את הפסח בתאבון. אז אתה רואה שהפסח הזה זה דבר, זה האכילה הזאת שהם היו רגילים לאכול, מה שהם אוכלים את הבני מעיים, אז זה בא לפתוח להם את האכילה, זה לא סותם את התאבון, אדרבה. אכילה גוררת אכילה. ואף על פי שאין ראיה לדבר, אבל יש זכר לדבר. מזה שכתוב, ניר הוא לכם ניר. ניר הוא לכם ניר. אז הרשב"ם מסביר שהנביא התכוון להראות לנו דוגמה, שחורשים את הקרקע כדי לקבל את הזריעה. אם אתה לא תחורש את הקרקע, אז אתה לא יכול לזרוע, אתה לא יכול ללכת ולשים שם סתם זרעונים, תחפור ותשים זרעונים ותסתום. אתה צריך לחורש לפני כן. אז הוא אומר, כי עין זה, גם האכילה שלפני הסעודה, אז קודם כל אני גורר את התאבון, האם מיני תרגימה כאלו,
ואחרי זה, זה התיאבון נפטר. אז לכן בערב פסח, אם כל הסיבה זה רק בשביל לאכול את המצה לתיאבון, אז עד רבה. המצה תאכל את התיאבון על ידי שאני אוכל את המיני תרגימה האלו, או את המיני ירק הזה. כן, אבל הרב, מאיפה פה יש השוואה הזאת בין הניר לבין האוכל? כן, זכר לדבר. טוב, אומרת הגמרא, רבה, חבר, גידי. ארבע שורות מלמטה. רבה היה שתה. אבא שתה. שתה חברה. כולי מעלי למה... דפיסחה? דפיסחה כי אחי... דנגררה. דנגררה לליבה ונכון מצא. תפיה? תפיה ומותה. רבה היה שתה יין. בערב הפסח היה שתה הרבה יין. למה? כיוון שכששותים הרבה יין, אז זה גורר את התיאבון, גורר את האכילה, ואז הוא יוכל לאכול את המצה לתיאבון. אם שותים מעט יין, אז זה סותם תיאבון. אם שותים הרבה יין, אז זה פותח את התיאבון. תלוי כמה שותים. הרבה יין פותח את הכוסות האלה. איך? כן, אבל יש הפסק גדול בין כוס ראשון לכוס השנייה. ככה הוא שותה, נגיד, ב-4 כבר אסור לאכול סעודת קבע, אז הוא שותה ב-4, שותה ב-5. אבל לא משתכר, הוא מה? שותה ולא משתכר. רגילים פעם, כנראה, לשתות על זה. לא רגילים, מה זה, גם ה... רגילים פעם, כל ארוחה לא תשיש. כל ארוחה של יין, כל ארוחה. יהיו רגילים, גם היין שלהם היה חזק הרבה יותר מאשר היין שלנו. נו, איך אפשר? הגופים השתנו. מה? הגוף השתנה. אתה אומר, אנשים לא משתכרים, שותים ולא משתכרים? הוא שותה כל היום. משתכרים, אבל... גם הם משתכרים. אתה שותה כל היום, הצרפתים היום, כל ארוחה. לא, שהוא היה שותה בלי הפסקה. היה שותה במשך כל היום, אבל עם הפסקות. האירופים יהיה בירה כמו שהם שותים היום, אתה מסוגל לשתות. עושים וודקה, אתה מסוגל לשתות כמו שהם שותים. קולה, אתה מסוגל לשתות. מה אם אני מסוגל לשתות? איזה מרגל להג'ה, אני היה צריך להיות עם הרוסים וזה. והיה שותה גם מרביץ את הוודקה, כמו זה, שותה לפני כן שתי מפרפין. אתה שותה את זה, אתה יכול לשתות כמה שאתה רוצה. הכל נכנס ויוצא כמו כאילו לא בא. כן? הוא היה מרביץ איתם, לפי גילם איזה עשרה כוזו, והם משתכרים, אחרי הם מוצאים מה שהוא צריך. שיטות עבודה. עובר את הגברה, הלאה, ישיב. אמר רבה. איפה לומדים שיין בגלל גריר שהוא גורר את הדם לאכול? מי קורא? נען בין הקוצות הללו, הוא רוצה לשתות שתי, בין שלישי לרביעי לא שתי. והיא אמרת, בסד טעית, אמרה היא שתי, רק האחיד עם הצער אחיד עד הסד. והיא אמרת, בסד טעית, אמרה היא שתי, רק האחיד עם הצער אחיד עד הסד. אלא שבא מינה. הוא מינה בגלל גריר. עכשיו, לכמן, המשנה אומרת, שבין הכוסות, יש לנו הרי 4 כוסות, בין הכוס הראשונה לשנייה, או בין הכוס השנייה לשלישית, בן אדם יכול לשתות כמה שהוא רוצה. רוצה לשתות עוד כוסות יין? שתי, בבריאות. אבל בין הכוס השלישית לכוס הרביעית, לא ישתה. למה? כוס השלישי זה של ברכת המזון. אין שם זמן אפילו, זה ממש צמוד. בין שלישי לרביעי, כוס שלישי של ברכת המזון, ומיד כשהוא שותה את הכוס של ברכת המזון, הוא אומר את ההלל. כוס הרביעי אומר את ההלל. אחרי זה כבר, זהו, זה נראה כבר כמוסיף על הכוסות. אז לכן לא יכול לשתות עוד. אבל בין הראשונה לשנייה, הוא עשה קידוש, אחרי כוס ראשונה, רוצה לשתות. זה לא נראה כמוסיף על הכוסות. זה שיש הרבה זמן בין הכוס הראשונה לכוס השנייה. כי הכוס הראשונה זה מיד בקידוש. הכוס השנייה, זה אחרי ההגדה. עובר זמן. זה לא נראה שהוא מוסיף על הכוסות.
אותו דבר, בין הכוס השנייה לכוס השלישית. אתה יודע מה, יש בעיה להוסיף על הכוסות? כן, נראה כאילו מוסיף. כוס מצענבים טעים, אתה אומר, טוב, מה זה גם הכוס? קשה, בין הכוס הראשונה לכוס השנייה, אין בעיה, יכול. בין הכוס הראשונה לכוס השנייה יכול, אין בעיה. בוא, תסדר בכיסא. בוא, חן. אתה עולה, במקום. בוא. בוא, תתקרב לשולחן של הפסח. אני הבטחתי לנו לפני שאתה כיסא לידי. בוא, ליד הרב אפילו רוצה, מה זה אומר? מי לא סכר? בואו, בואו נפה. למה פיניתי הבית? לא, ששמע, יש כאן מוסף. תעזור אותי. אתה שומע עכשיו? שומע? מי שרוצה לשתות בין הכוס הראשונה לכוס השנייה יכול לשתות? הכוס מצענבים טעים שישתה. בין הכוס הראשונה לשנייה או בין הכוס השנייה לשלישית אין בעיה. למה? יש הבדל, זה לא נראה שאתה מוסיף על הכוסות. אבל בין הכוס השלישית לרביעית לא לשתות. ואחרי הרביעית גם לא. יין. יאללה, לא. מה, לא, ארבע כוסות? שתי קפה, אותי. זה כן. איך? ואחרי זה, שאלה שאלה, לא. כי אני רוצה שיהיה טעם של האפיקומן. בלי לסדר. אפיקומן, אפיקומן. זהו, אפיקומן, אפיקומן. אני אכל על הסבא. לא, אכל על הסבא זה משהו שמנאכל על הסבא. זה להקשיב אותי. הפיקומן זה, תוציאו את המיני מתיקה. זה אומר כסרבית, תוזקת לא מנשא. נותר רק עם ריבק. זה לא קרה. זה כאילו מרובר שלו. הפיקומן זה להפיק מן. כן. אז שואלת הגמרא, אם אתה אומר שהיין הוא סועד, זאת אומרת שהיין הוא מסביע, אז למה מותר לך לשתות יין בין הכוס הראשונה לכוס השנייה, בין הכוס השנייה לשלישית? למה מותר? אם הכוס יין הוא משביע, אז בין הכוס הראשונה לשנייה היה אסור לשתות. מה? אבל זה בשביל שלא יראה כמוסיף על הכוסות, אז אתה אומר כיוון שיש הרבה זמן. אבל אנחנו עכשיו באים לדון בצד אחר. אם הכוס יין, אם היין הוא משביע, אז איך מותר לשתות יין בין הכוס הראשונה לשנייה? הרי זה מסביע. או, אלא ודאי מוכרח לומר שהיין פותח את התאבות. ולכן, מצד שזה מסביע, זה לא מסביע אותך. קצת מסביע. הרבה זה פותח. טוב, אז זה מה שלמדנו, שהרבה יין זה פותח שערים לתבונה, זה גורר את אהבת האכילה, והוא יוכל לאכול יותר. לכן רבה היה שותה יין, היה שותה יין ברגע בפסח. גם בלילה עצמו. כנראה שרבה, אם לא היה שותה את היין, אז כנראה לא היה אוכל את המצה כל כך לתאבון. הוא רוצה לאכול את המצה לתאבון יותר, שיהיה יותר טעים, שיהיה לו תאבון לזה. אז הוא שותה יין. אחרת הוא לא היה שותה יין סתם, כי בא לו. הוא היה עושה את זה בשביל המצווה. טוב, הלאה. פעם ששעת. אז זה הפוך. מה הפוך? יתים בתאיתה? אה, כן. אבל ששעזר, אבל ידים בתאיתה, כל מה ליום עד הפיס. ליום עד את הצבא. היה יושב בתאית, יושב בצום. כל עד בפסח היה בצום. אבל ששעזר. יש להם מנהל בגלל, בכל יום שישים עושים כזה צום כזה. חסידים אנשי מעשה. צום, או שמהם מהצד. צום. צום. צום.
סבתא שלי, גם כן, ככה נקרא. טוב, לא אוכלים. כדי להיכנס לליל שבת, כשהם ככה רעבים. מרן האמת שמביא את זה בסימן רש ממתת. והמשנה פה רק כתב שם, אבל שמישהו יודע שהוא לא יוכל בליל שבת לתיאבון, מותר לו. העניין הוא שלא להיכנס לשבת כשהוא מעונה, זה לא כבוד שבת. אבל אם הוא עושה את זה לכבוד שבת, מותר. מרן כותב דרך אנשי מעשה להתענות בכל הערב שבת. אומר המשנה ברורה, כדי שיהיו תאבים לאכול בלילה. ועיין בבח ומגן אברהם ושאר החברים שהסכימו שאין להתענות בערב שבת, כדי שלא ייכנס לשבת כשהוא מעונה. אם לא, שהוא יסתניס. אם הוא יאכל ביום, אז לא יאכל בלילה לתאבון, אז מנהג טוב להתענות. זאת אומרת, אחד שהוא יודע שאם הוא יאכל את האוכל ביום שישי, אז הוא, זהו, ירגיש כזה מלא בגדוש, ובליל שבת הוא כבר לא יאכל את האוכל. אז עד רבה, שיוריד קצת מהקוסקוס ביום שישי, כדי שיוכל בשבת את האוכל. מי שלא רוצה לאכול, צריך להתרחק מהבית, אי אפשר לעמוד בפיתוי שלהם. מה? כל המדעמים שעושים, אי אפשר לעמוד בפיתוי. טוב, כל אופן רב ששעה אתה יהיה יושב בתענית. מעניין. מסכן, הוא גם לא רע, וגם לא מזדהה. הגמרא אומרת הרי שרב ששעה... הוא לא היה בחור. מה? לא הוא היה בחור. לא קשור לבחור, לא קשור לבחור. היה תיאבון. שיהיה לו תיאבון. זה עוד נושא בפני עצמו. היה מזדהה עם הבחור. כן. אבל ששעת עשרה סגינור. והגמרא אומרת שהעיוור הוא אף פעם לא שבע. הגמרא אומרת שמי שיש לו פעם בזמנם שלא היה להם נרות, היו אוכלים לאור הנר. אז הגמרא אומרת, מי שיש לו ארוחה אחת, הוא לא יודע מתי לאכול אותה. או ביום או בלילה, שיאכל אותה ביום. כי אם הוא יאכל אותה בלילה, הוא לא רואה מה הוא אוכל. הוא אוכל ולא ישבע. זה כבר אומר את שמה שהעיוור, זה כבר ביומה, בדף ע' ד' או ע' ה'. למה העיניים עוקבות? כבר אומר את העיוור לא שבע, כי הוא לא רואה מה הוא אוכל. אז כמה שהוא אוכל... לא, יש בזה הרבה פסיכולוגיה. זה מה שאומרים, שהרבה, מכת הרבה, שעמתה על מצרים, כתוב, ותשך הארץ, אשר לא יוכל לראות. מה זה אשר לא יוכל לראות? הרבה בעצמו, לא יכל לראות את האוכל, מרוב שהיה חושך, ענן של הרבה. ואז כל הזמן הוא אוכל, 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 לא שבע. ואז הוא גמר להם שם את כל היבול. אז רב ששת הוא היה סגינאו, הוא לא היה רואה. כתוב בתשובות הגאונים שרב ששת זה אחד מהעשרה תלמידים שהיו לרב. רב, היו לו עשרה תלמידים. ורב... כשהוא נפטר, אז התלמידים שלו, כל אחד לקח איזו הנהגה טובה. ורב, רב ששת ורב יוסף, קיבלו על עצמם לא להסתכל מחוץ לארבע עמוד שלהם. ראו שהם לא יכולים לעמוד בזה, ביקשו שהקדוש ברוך הוא יעשה אותם עיוורים. וזהו, נהיו עיוורים, לא ראו כלום. לא יכלו לעמוד בזה, אתם רואים מה הגדולה של רב. לא היה מסתכל מחוץ לארבע עמודם. כל החיים אבל, כל הזמן. היה איזה יהודי אחד שהיה מנגן בשמחות, מנגן על כינור או על כנון, לא יודע על מה היה מנגן, אבל הוא היה עיוור, לא היה רואה. היה לו ככה משקפיים של עיוורים, ככה, וזה לא, היה לו ככה משקפיים, לא היה רואה כלום. טוב, עברו שנים, הבן אדם הגיע לפני פטירתו, קרא לכל בניו ובנותיו, נכדיו, וכל יוצא חלציו. אמר להם, תדעו לכם, הוריד את המשקפיים, הוא אף פעם לא הוריד את המשקפיים. כל הזמן המשקפיים שלו היו עליו. הוריד את המשקפיים,
והם רואים שאין לו את ה... אמר להם, תדעו לכם, שאני מעולם לא הייתי עיוור. רק לצערי, אני צריך להתפרנס. והפרנסה שלי הייתה מעבודה כזאת שאני הולך לנגן בשמחות. ולפעמים שמים את הבמה שלי במקום של... שאני יכול לראות שם אנשים שרוקדות. התפללתי להשם, מה אני אעשה? אני אחטא בשביל פרנסה? הוצאתי על עצמי שם שאני לא רואה, וזהו. הלכתי, קניתי את המשקפיים האלה הגדולות שיש לעברים, שם, הלביש עליו, ותמיד היה שם את המשקפיים האלה, לא רואה כלום, זהו, אטום וסתום וחתום. לא רואה, איפה שתשים אותו, מישהו צריך להוביל אותו ככה, הוא מנגן, וכולם חשבו עשרות שנים שהבן אדם הזה לא רואה כלום. והוא שמר על העיניים שלו, שם ככה את המעטפת הזאת, לא רואה כלום. זה אדם שחכם, שמר על עצמו. אז בעולם העליון הוא שמח. אחרת, השם ישמור. היה מרוויח פה כמה לירות, השם ישמור. כמה היה צריך. דומה שפגעת איזה מישהו עשה את עצמו עיוור, והוא היה צדקה מבקש, בגלל שהוא עיוור, אז הוא גם לא עובד. אז כולם אמרו, זה עיוור, הוא לא רואה. יום אחד קרה איזה משהו בעולם או במדינה, קוראים אותו עם עיתון. משעקו, אז היה את העיוור. אז השם אמרו, מה, אתה עיוור? אז זה מעניין, למה אם רב ששת היה עיוור, העיוור הוא לא שבע. ואף על פי כן, היה צם. כל ערב הפסח היה צם. לא היה אוכל. הראו כמה אלוהים מקפידים שיאכלו את המצה לתיאבון. הגמרא מספרת עליו במסכת ברכות, שרב ששת, הוא היה עיוור באמת, לא כמו הבן אדם שסתם שם משקפיים. היה עיוור, לא רואה. פעם אחת הגיע המלך, ורב ששת יצא לקבל את פניו, יצא עם עוד התלמיד שלו, והולכים לכיכר המרכזית של העיר בשביל לראות את המלך. אז היה שם איזה קוטלי אחד, איזה גוי. שרצה לרדת עליו, כאילו לצחוק עליו, אומר לו, מעולם לא ראיתי שלוקחים כלי שבור למעיין בשביל לשאוב ממנו מים. כמו שתיקח נפה או מסננת ותגיד, אני הולך לשאוב מים. בשביל מה אתה הולך לשאוב מים? הכלי הזה כולו לקווים לקווים חלולים חלולים. אז הוא אמר לו, הוא צחק עליו, כאילו, מי שלא רואה, בשביל מה הולך לראות? אתה הולך לראות, אתה לא רואה, אבל בשביל מה אתה הולך? אז הוא אמר לו, אתה תראה שאני רואה יותר טוב ממך. הגיע הגדוד הראשון של המלך, שראים את החצוצרות, טו, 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 ככה עם הזה, ואז הקוטי הזה אומר לו, הנה, הנה, עכשיו המלך מגיע. לא, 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 זה עכשיו, לא, זה לא המלך. באמת, עובר המשמר הזה, המלך לא שם. הגיע המשמר שני, ככה, קבוצה שנייה, וגם כן, מחצוצרים שם בחצוצרות, עכשיו, עכשיו המלך, תראה, תראה, זה מרכבה יפה. אומר לו, לא, זה לא המלך. אבל רואים אנחנו כזה מרכבה, אבל לא, בלי שום חצוצרה, בלי כלום. אמר לו עכשיו, אלה, שמה, במרכבה הזאת המלך נמצא. אמר לו, לא, מה פתאום? אמר לו, כן, תבדוק. בדקו באמת, המלך היה שמה. אומר לו, איך ידעת? אמר לו, כתוב, שלא ברעש השם. הקדוש ברוך הוא לא ברעש, ומלכות הדערה, כי אין מלכות הדרקיה. המלכות שפה אצלנו, בערה, זה כמו המלכות שלמעלה. נדמה לי שהגמרא אומרת שם שהוא נתן בו עיניו ועשה אותו בגלל של עצמות. קפיד עליו. כלומר, אתה צוחק עליו, אני אראה לך, שאתה... אומרים שפעם היה איזה חסיד אחד הסתבך שם, הסתבך לו איזה משהו שם, העלילו עליו איזה משהו ש... לא יודע. משהו הסתבך לו בעבודה. הסתבך לו בעבודה, נסע לבעל התניא. שואל כבוד הרב, מה וככה וככה העניין? אני צריך ישועה. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה שכתוב, שמלכות הדערה קיים מלכות הדרקיה. מה זה מלכות הדערה קיים מלכות הדרקיה? אז הוא הסביר למה הוא לא תראה. הלכות הדערה, כשיש איזה מלך, אז לא קוראים למלך בשם הפרטי שלו.
יש איזה כינוי, אנחנו בכינוי הזה קוראים למלך. המלך, או הקיסר, או נמצא איזה שם, ככה קוראים למלך. אבל לא קוראים לו בשם הפרטי. אז הוא אמר לו, תדע לך שגם ברקיעה, במלכות הדרקיעה, אז זה גם כן, אנחנו לא קוראים לשם השם באותיות. אנחנו קוראים, יש לנו כינוי, שם אדנות, שבזה אנחנו קוראים את שם השם, וזהו. אבל לא קוראים... זה הפירוש, מלכות הדרה, כן, מלכות הדרקיעה. הוא אמר לו, טוב הרב, אבל מה זה קשור לענייננו? אני בקדתי ואני מבקש ישועה. והכבודו דוחה אותי ככה. אז הוא אמר לו, תזכור את הפירוש הזה. השם מברך אותך. אבל כבוד הרב, מה לעשות? שלח אותו. לא אמר לו כלום. הוא ככה... מאוד כאב לו. סתם הרב שלח אותי, אני באתי לפה. טוב. הוא בא לבית. מה לעשות שמורה בית? מה לעשות? איך אני מקדם את פני הרעה? איך מתקדמים? המשפט? אמרו לו, תשמע. תיסע למשרד המשפטים, תיפגש עם שר המשפטים והוא יעזור לך. טוב, לקח איתו מנחה לסבחים, לקח איתו קצת שלמונים ונסע לשם. והוא מטייל ככה ליד החצר של ה... איפה שהמלך נכנס, איפה שהשרים נכנסים. הגיעה השעה ויצא איזה שר, הוא היה בטוח, זה שר המשפטים. אז הוא ניגש אליו, חייב לספר לו את כל הסיפור שלו. שהוא, זה כבר לספר לו, אז השר הזה אומר לו, תראה, אני לא קשור לזה, אני בכלל, אני שר הפנים, זה לא שר, שר המשפטים מטפל בזה, זה לא אני. הוא אומר לו, אבל אם כבר דיברת איתי, תראה, הקיסר שאל אותי על איזה פתגם שכתוב בתלמוד שלכם, והוא ביקש ממני למצוא לו תשובה. אם תיתן לי איזו תשובה ככה שמניחה לי את הדעת, מניחה דעתי, ואני אגיד לו איזה ימצא לי בעיניו, אני אבקש מהקיסר, אז זה לא צריך את השר המשפטים, זה תעסק מי שעוקף. אמר לו, כן, מה? אמר לו, יש לכם איזה משפט, מלכות הדרה, כן, מלכות הדרקיעה. מה הפירוש של המשפט הזה? אז הוא ישר, נפל לו הסימון, מה שהרב הסביר לו. ישר הסביר לו, אמר לו, תראה, כשהם קוראים לקיסר, לא קוראים לו בשם הפרטי שלו, זה אמר לו, טוב, אני אגיד את זה לקיסר. אמר לקיסר, ככה נהנה מהפירוש הזה. מאיפה שמעת את הפירוש הזה? אבל אני אגיד לך את האמת, יש איזה יהודי שצריך איזה עזרה במשהו, והוא אמר לי את הפירוש הזה. מיד, צדר לו, צדר לו את מה שהוא צריך, מגיע לו, שלח אותו, לך אני תורים שלום. זה מלכות הדרה. זה היה... על אותה נראה לי מרחוק. אמרו כאן, שכה את עוד את הרמה, נו? אין לו, אחר כך נעבור את האחר.